תחתור איתי. שבי כמו ליאל, יהיה לך יותר נוח. בישיבה מזרחית, לא? את רוצה אולי שנחזיר 2 וניקח קייק? עוד אחד? נתפוס אותו. שלום ליאל. לא, למה אתה יורד? למה? למה אתה לא מקשיב? אבל אני אמרתי לך לא. אז תעלה בבקשה. תעלה. תעלה. יאללה, תעלה. אנחנו רוצים להחזיר אחד כדי שיהיה לנו יותר נוח. יופי לולי, אני מצלם אותך חותרת. אמא עושה מצוין, למה לא עושה?